בוא נזכר רגע למה פתחנו את העסק שלנו. מה באמת באמת הניע אותנו כשהחלטנו שאנחנו רוצים להיות בעלי עסקים בתחום מסוים. יש איזשהו משהו פנימי שגורם לנו לסיפוק, שגורם לנו לתחושה של משמעות, שגרם לנו לפתוח את העסק שלנו. אז אני אומרת שכשאני באה למכור, אני לא מוכרת בשבילי, בשביל הכסף שלי, אני מוכרת בשבילי, בשביל שאני אוכל לעשות טוב, בשביל לדעת שאני יכולה להשפיע. והקטע הוא שבסופו של דבר אני מוכרת הרבה יותר. כשאדם מגיע לתהליך מכירה, כשהוא חושב רק על הכסף, הוא מוכר הרבה פחות ומכניס הרבה פחות כסף. כשבן אדם מגיע לתהליך המכירה, כשהוא מכוון לרצון שלו לעשות טוב ללקוח שלו, הוא מוכר הרבה יותר ומכניס הרבה יותר כסף. קטע.